שלום לכולם, כאן קאנטרי סייד קודינג. רציתי לעשות סרטון קצר על איך משתמשים ב-NVIDIA GeForce Now. זו טכנולוגיה יחסית חדשה שיצאה מחברת NVIDIA, שמאפשרת לעשות סטרימינג למחשב שלכם. טכנולוגיה יחסית חדשה, ואני מנחש שאין הרבה חומר על התוכנה הזאת בעברית באינטרנט, אז החלטתי שאולי אני אעשה את זה. כל מה שאתם צריכים לעשות להתחיל לשחק ב-NVIDIA GeForce Now אחרי שקניתם מנוי מ-NVIDIA, שאת זה עושים באתר שלהם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס ל-NVIDIA GeForce Now באפליקציה דרך הדסקטופ שלכם. נביא לזה עכשיו כמה שנעשות בוט-אפ. מעולה. יהיה לכם כאן, זה ביקש מכם לוגין אינפורמיישן, כמובן תעשו את זה. אחרי שתיכנסו ללוגין אינפורמיישן, זה יביא לכם לעשות סינכרונייז לכל הלאנצ'ר שלכם, אם זה Steam, אם זה Origin, אם זה Epic Games, כל לאנצ'ר שאתם רוצים. אחרי שאתם מסיים, כל המשחקים שלכם יופיעו כאן. ממש כמו אצלי, יש לי כאן, למשל Apex Legend, Thief, Counter Strike, Rust, Sniper Elite, Hearts of Iron 4 וכדומה. כל מה שאתם רוצים לעשות בשביל להתחיל לשחק במשחק, זה ללחוץ על המשחק שאתם מעוניינים להתחיל לשחק. ללחוץ play. וזה עושה לכם לאנץ' למשחק. השירות הוא באמת טוב, באמת יחסית למחיר הוא מאוד נוח לכיס, ובתועלת שלו יחסית גבוהה, אבל שימו לב, אני ממליץ לכם לקנות את השירות רק אם יש לכם אינטרנט באמת באמת טוב. אז זה הכל היום חברים, תודה רבה. כפי שתראו המשחק עושה בוט-אפ, כפי שתראו, אחלה, זהו, הכל עובד כמו שהוא צריך לעבוד. את זה אני פשוט אעשה לו דיסייבל וזהו. כן, כפי שאתם רואים, נכנס כבר למשחק. לוקח ל-GeForce Now כמה שניות, בגלל שאצלי ספציפית בבית האינטרנט לא משהו, אבל כן, מה צריכים עוד פעם לקנות את השירות רק אם יש לכם מחשב טוב. תודה רבה חברים.